ערב טוב, ערב טוב ומבורך. החיים של כולנו מלאי אתגרים, מלאי ניסיונות, ניסיונות בעניינים גשמיים, נתוני חיים, סביבה, בריאות, משפחה, וניסיונות רוחניים. ולפעמים אנחנו נפגשים בצמתים לא פשוטים בחיי היומיום, ואנחנו שואלים את עצמנו בצדק, בשביל מה? בשביל מה מובילים אותנו משמיים לצמתים האלה? אולי ברשותכם, ממש בקצרה, נציץ לרגע בחיים של מלכנו דוד, רק מלשמוע נקבל סחרחורת. מלכנו דוד, רגל רביעי שבמרכבה, מילדותו הוא נזרק מבית אבא. איך קראו לאבא של דוד? ישי. ישי הצדיק נשגב מארבעה שמתו בעטיו של נחש. ודוד נזרק מהבית של אבא שלו. נתנו לו לחיות עם אריות ונמרים כמה שנים? 28 שנה. המשפחה, בני המשפחה, מצפים שיטרפו אותו. אלחנן בן יערי מכנה אותו הנביא. בן יערי, אומר המדרש, בן הגדל ביערות, בג'ונגלים. כשבכל אופן מתגעגע לו לחזור מדי פעם הביתה, מתנפלים עליו השכנים, האחים שלו, מאשימים אותו, גנבת כאן, גנבת שם. אושייני אלוקים כי באו מים עד נפש, אומר מלכנו דוד בתהילים סמכתת, אשר לא גזלתי אז אשיב, מוזר הייתי לחי. אני לאחים שלי מום זר, והבכה בנצום נפשי. הוא לא גומר לצום, לא גומר לבכות. יסיחו ביושבי שער. לבטלנים אני מרכז החדשות ונגינות שעושה שיכר. השיכורים מנגנים על סיפור חיי, כמעט נמחץ על ידי גוליית. וסוף סוף הוא זוכה להתחתן. עם מי הוא התחתן? עם הבת של שאול המלך. אין לנו מושגים בשאול בן שנה, שאול במולכו, אומר המדרש, בלא חטא. מלכנו דוד גמר סרט ראשון אצל ההורים שלו, עובר עכשיו סרט שני אצל חותנו. שאול הצדיק, אין לנו מושגים בו בכלל. הוא זומם להרוג אותו פעמיים, משליך עליו את החרב, הוא כפסע בינו לבין המוות. ברח מחותנו, שאול הצדיק לקח לו את אשתו, את מיכל. הוא בורח מחותנו, הוא מגיע לאחיש מלרגת. ואז הם קולטים שזה דוד, כמעט! שם ישמור, הפך את עצמו למשוגע וברח בדקה ה-99. הוא ברח משם ליער חרת, כמעט מת מצמא. גם כי אלך בגץ על מוות, לא העיר הרע, שיבתך ומשענתך עם העינך המוני. כמעט מת פעם נוספת. הוא ברח משם ליער מעון סלע מחלוקת, וכמעט נהרג על ידי הקומנדו של שאול. עפפו ניחב למוות, אנא השם עלתה נפשי. הוא לא גומר לבכות, לא גומר לילל. הוא בורח למרת עין גדי וכמעט נתפס. משכיל את דוד באותו במהרה תפילה. איזה חיים היה למלכנו דוד. אם אנחנו יודעים, אמרנו שבוע שבר בהלל, אני אמרתי בחבזי כל האדם
הכוזב? למי הוא מדבר על זה? מי הוא הכזבן? מה זה כל האדם? למי הוא מדבר, מלכנו דוד? מה אתם אומרים? למי הוא מדבר? זה כל אדם. אומר המדרש, ילקוט שמעי במקום, פחד לומר את זה. כל האדם, החשוב בכל הבני אדם בעולם, שמואל הנביא, שקול כמשה ואהרון, אומר דוד המלך, אני אמרתי בחופזי שברחתי מהמוות, כל האדם, אתה שמואל הנביא כזבן, אתה אמרת שאני אהיה מלך, אני כמעט מת כל כמה זמן, אני יכול להיות מלך, הורגים אותי. וסוף סוף קיבל את המלוכה, על ידי הנביא. שמואל אמר לו, קיבלתי נבואה, זה יתקיים בך. למרות כל משברי החיים, בסוף תגיע לכס המלוכה, הוא מלך באמת. כמה שנים הוא מלך? כולנו יודעים, כמה הוא מלך? 40 שנה. כמה שנים מלכנו דוד מלך? 40 שנה. מגיל 30 עד גיל 70. הבן שלו מלך מגיל 12 עד 52, אותו דבר 40 שנה. שאלת המיליון, שאלת המיליון. 40 שנה הוא מלך, וכמה מלחמות הוא ניהל בחייו. רבותיי, לנסות לחשוב. נותן 100 שקלים למי שאומר תשובה נכונה. כמה מלחמות ניהל דוד בחייו? כמה? 20, 30, 40, כמה? 40 שנה הוא מלך. כמה מלחמות? נו? שבע. עליית מפתיר. נו? 20, עליית מפתיר, תעלה את המחיר. אומר רבינו בחי, 400 מלחמות, 400. 10 מלחמות בשנה, כל 5 שבועות כמעט הפיכה במלוכה. לא יאומן, איזה חיים היה לו. נעזוב בחוץ, בתוך המשפחה, הבנים שלו, הילדים שלו, כמה אגמת נפש. אמנון ותמר, חוסר צניות, רצח! אבשלום רוצח את אמנון, שתי אחים אחד את השני. הבן שלו, החביב, מבצע הפיכה במלוכה. מזמור לדוד, בברכו מפני אבשלום בנו. לא יאומן, אבשלום הבן שלו. נס על נפשו במעלות הר הזיתים, בוכה, יחף, חפוי ראש. ורץ כנגדו ראש הסנהדרין, שימי בן גירה. מה הוא עושה לו? זורק עליו אבנים והוא אומר לו, צצה איש הדמים והבליעל. אתה בליעל! הוא מקלל אותו כללה נמרצת. מה זה נמרצת? קטן מאוד. מה זה נמרצת? אומר המדרש ראשי תיבות, אי אפשר לחזור למילים האלה. אומר ראש הסנהדרין לדוד, אתה חתיכת נמרצת. נמרצת ראשי תיבות, אתה נון, נואף, מואבי, רוצח, צורר, תועבה. למי? ככה אתה מדבר רגל רביעי של המרכבה? זה לא יאומן. ציבור קדוש ויקר, יכלה הזמן, ואדמת נפש של דוד לא תכלה, דואג, שבע בן בכרי, אחי תופל, אנשים שלו בשבי, אבשלום בנו, חי נשי אביו לפני כל עם ישראל לבזות את האבא, אל מוח אדם שמסוגל לקלוט את אגמת נפש עבר מלכנו דוד, וכל אחד ואחת בחיים הפרטיים שלנו, לפעמים בריאות לא כל כך טובה, לפעמים נחת לא כמו שחשבנו וחלמנו, לפעמים שלום בית, פרנסה, אז לכן ברשותכם, ננסה בזמן שברשותנו לגוע בדבר מרכזי בחיים, מה המטרה של הניסיונות ואיך נעזור לעצמנו להתמודד ולהצליח בסייעתא דשמיא.
חכמינו זיכרונם לברכה נוגעים בשאלה, והם אומרים משפט אחד פשוט מאוד, נתת לרעך נס להתנוסס. נס מלשון ניסיון, להתנוסס, להתרומם. ניסיון! נתת לרעך נס, ניסיון להתנוסס, להתרומם. אפילו מלכנו דוד, אפילו אברהם אבינו. הניסיונות מרוממים את האדם לפסגות, קיבלנו את הניסיון, התמודדנו עם זה בהצלחה, גבוהים יותר אנחנו, מרוממים עוד יותר. ישנם שני מדינות בעולם, שוודיה ושווייץ. שוודיה ושווייץ, מי שיודע, הם שתי מדינות שכבר 400 שנה אין שם מלחמות, לא היה שם טרור, ועד היום אין שם את המשפט פיגוע. אין לה בלקסיקון את המשפט הזה. לא מלחמת העולם הראשונה, לא מסעות הצלב, לא שואה, לא מלחמת השחרור, לא יום הכיפורים, כלום. אין שם מלחמות 400 שנה. כשמדברים שם על שלום, זה לא חזון אחרית הימים, זו מציאות קיימת, זה לא יאומן. חוץ מזה, לשים לב. בראש הטבלה של הכנסה לנפש, מהמקומות שהכי קל להתפרנס, ומתפרנסים הכי הכי הרבה, שוודיה ושווייץ. אמר לי שוויצרי, חבר טוב שלי, אתה לא מדמיין איזה יופי. אתה לא מבין. איפה שאתה לא מסתכל, בכל האופק, אתה רואה ירוק, ירוק, ירוק ופרה. זה נראה שהשם לקח קודם שם דשא על כל שוויץ, על כל שוודיה, לאחר מכן לקח מלא מלא פרות, שם בתוך המלחייה, ומפזר עם המלחייה פרות בכל שוויץ. זה לא יאומן. איפה שאתה מסתכל, אתה רואה ירוק, ירוק ופרה. איזה יופי, לא יאומן. אתה מניח מצלמה על הכובע שלך, אתה מסתכל והמצלמה מתקתקת תמונות בכל זווית, בכל כיוון, בכל שעה, קיץ, סתיו, אביב, חורף, מצלמה לא יאומן, כל תמונה, תמונה מדהימה. מסרתי פעם שיעור באיזה מקום, סיפרתי להם על שווייץ. זה עכשיו בתקופה של האזעקות, לפני חודשיים, שלוש, אז קמו שתי אנשים רוצים לצאת החוצה. אמרתי להם, מה קרה? לא, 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 אולי יש פה אזעקות, בוא ניסע לשווייץ, מוצחן ביניהם, למה פה אזעקות, מה? ניסע לשווייץ. אבל ציבור קדוש ויקר, שימו לב, דבר מדהים. ערב ראש השנה היה סטטיסטיקה בינלאומית. שתי המדינות שבהם האחוזים הכי גבוהים, של אנשים שאיבדו כל טעם בחיים, שוודיה ושווייץ. איך יכול להיות? איך יכול להיות? זה לא יכול להיות. שווייץ זה היופי של החיים! אין טרור, רק שלום, הכל יפה יפה, אוויר פסגות, זך ונקי. אם אתם יודעים, ישנם מקומות רבים בשווייץ שלא נוסעים שם על רכבים, רק על חמורים. זיהום נקי, זה זיהום לא טוב, צריך אוויר נקי. אוויר פסגות, זיהום... מה? למה מתאבדים שם? למה לוקחים את החיים שלהם בידיים? יש כסף, יש פרנסה, למה אתם מעשים בחיים שלכם? התשובה היא פשוטה, היא הנותנת. אם אין להם קשיים, חסר להם את האתגר המאמץ, המייגע. אם אין לך על מה להתגבר, אין לך טעם בחיים. ההנאה, הרגשה של הסיפוק, אני שווה משהו. אך רק אם יש קושי, ואני מתגבר עליו. אני שווה, יש לי ערך עצמי. אנחנו מגיעים לאיזה מקום, אוכל מגרב, אתה לא אוכל, את לא אוכלת, איזה סיפוק יש לך מזה. ודאי תפילתנו על תבין לידי ניסיון, בגדרי השתדלות לברוח מניסיונות, בגלל שלפעמים נופלים. אבל אחרי הכל, לכל אחד ואחת יש את הקושי שלה, את הגמת נפש שלה, עלינו לזכור, ההזדמנות, הניסיון נותן לנו הזדמנות לצמוח ולצמוח גבוה.
אומר המדרש, נתת לרעך נס להתנוסס, להתרומם. וראי ורבותיי, אשר כוח לראות חנוכה, כמה חיבור לבוירוי לא אפשר לקבל מניסיונות, כמה? אספר לכם דבר יפה. היה באחת המלחמות הקשות, אני לא זוכר לפני כבר, מלחמת המפרץ זה היה, לא זוכר מתי זה היה, למדתי בישיבת פונוביץ', והחבור שלי היה בחור שוויצרי, ומי שזוכר, שהתחיל מלחמת המפרץ, אז היה פחד, זוכרים את זה, פחד אימים, עם סקאדים, יחימים, זוכרים את זה, לא זוכרים. מישהו פה זוכר מלחמת המפרץ? איזה פחד היה. זה נגמר בפורים. אה? יפה מאוד, איזה פחד היה. קיצור, אז החמודה שלי אומר לי, תשמע, אמא שלי כוססת ציפורניים. אומרת לי, תחזור הביתה. אמרת לו, תשאל את ראש הישיבה. הוא ניגש לרב שך. הרב שך אמר לו, לא לנסוע, תישאר כאן. תגיד לאמא שלך, שהרב שך אמר לי, תישאר כאן. הוא נשאר. עובר שבועיים, הוא אומר לי, תשמע, אמא שלי לא נרדמת בלילות מרוב פחד. מה עושים? אמרת לו, תיגש פעם נוספת, תגיד ראש הישיבה. הוא ניגש פעם נוספת, אומר הרב שך, מה? האמא לא נרדמת בלילה? לנסוע מיד. היום אתה נוסע מיד לשוויץ. נסע, נשארתי בלי חברותה. מה אני אספר לכם, כמו שאומר עבורי, נגמר בפורים, והוא הגיע משוויץ במיוחד, שבועיים ללמוד חברותה. הגיע משוויץ במיוחד. יום אחד נגמר תפילת מעריב בישיבה, הרב שך יצא ככה מבית מדרש, והחברותה שלי ניגש, הרב שך אמר לו, ילמדינו רבינו. מה כל כך רע היה בשוויץ? למה אבא לא רצה שאני אסע לשם? למדתי בלי הפסקה, התפללתי מצוין. למה לא רצית שאני אסע לשם? הוא שואל את ראש הישיבה. אמר לו הרב שך, נפלא. את הקרבת השם שהיו לחברים שלך, לא היה לך, אתה הפסדת. את התפילות, את הדמעות, את הקרבת השם. אין לו צהל ולא שום דבר, לא רק אתה בורא עולם. היה לך הזדמנות לצמח, לצמח גבוה, והפסדת, חבל. נתת לראיך נס להתנוסס, להתרומם. ליפול, להתרסק, זו האופציה הנוחה והקלה. נתאמץ, נתגבר, נתרומם, גבוה. ועלינו לזכור דבר מאוד מאוד חשוב. אספר לכם סיפור. אני לפני יומיים עשיתי איזה מקום עם סור דרשה. אספר לכם סיפור, לא נעים לספר את זה, אני אספר לכם את זה. טוב, עשיתי איזה מקום עם סור שיחה. היה מאוד מאוד נחמד. אבל היה גם ביזיונות. לא משנה מה היה, היה שם ביזיונות גדולים. קיצר, יצאתי ככה, לא נעים כל כך. אני חוזר הביתה עם בטן מלאה. רוצה לספר לי אשתי מה קרה וזה משהו. אמרתי לעצמי, אתה מדבר על לשון הרע, שמירת הדיבור, נראה אותך גיבור. חזקיה עושה, אתה טוב בדיבורים, נראה אותך במעשי, בוא נראה אותך שותק. מה אני אספר לכם, באתי הביתה, ושתקתי. אומרת לי אשתי, מה קרה? אף שלך למטה לא מוצא חן. לא למדת שום דבר, הכל בסדר. זאת אומרת, לא אתה ממפלגת השקופים, אתה שקוף, או אם קרה לך משהו, תספר מה קרה. לא, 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 הכל בסדר. טוב, היא לא הרבידה, שתקה, המשיכה הלאה. אני הייתה אישה חכמה, ברוך השם, עכשיו אישה חכמה. מה אני אספר לכם אחרי שעתיים? הכינה לי אוכל משובח, חביתה, משהו טוב, ככה סלט טעים. ואיך כתוב, נכנס יין, יצא סוד. נכנס החביתה והסלט והגבינה, יצא סוד. אז סיפרתי לה ככה וככה וככה, הגמרא אומרת, גדולה גמרא שקרבת את הלבבות, אתה שותק, אתה אוכל משהו, ברוך השם, מדברים. מה אני אגיד לכם, אין לי ככה הרגשה, אנחנו אומרים בשפה של הסבס, הרגשה של זיפט. נו, נפלת שוב פעם. מה אתה מדבר, דיבורים, נראה אותך מיישם. עוד הפעם נפלת, למה דיברת על לשון הרע? אבל זה לא נכון, לא נכון. אומר הסטייפלר זיכרונו לברכה, עמידה בניסיונות זה לא מה קרה בתוצאה הסופית, ודאי שלא.
ודאי שלא. כל שעה של התגברות, כל שעה של התגברות, אתה מתרומם. עוד דקה רציתי לדבר ושתקתי, עוד דקה רציתי ושתקתי, שעתיים שתקתי 120 דקות! נתת לירך הנס להתנוסס! שעתיים התגברתי, שתקתי, תרוממתי! אי נפלתי, נפלתי, מה אפשר לעשות? אבל התגברתי מהניסיון הזה. בכל הניסיונות של החיים זה אותו דבר. באמריקה, אם אתם יודעים, יש בסיס צבאי מאוד מאוד גדול. כל אדם שמתגייס לצבא האמריקאי מתחיל בבסיס הזה את המסלול הצבאי. למה? הצעירים מגיעים לצבא, עד היום עסקו בעבודה משרדית, לימודים, לרוץ, לזחול לא בשבילהם. מה עושים? במחנה הזה יש מסלול מכשולים. מסלול של 4 שעות הליכה. עד היום, מסלול קיים. רצוף מכשולים, בורות, מאמורות, גדרי תיל, מחיצות גבוהות, בורות של מים רותחים, בורות של מים קרים, פה הם זוחלים, פה הם קופצים, פה הם מתקפלים כמו ברלה. מה אני אספר לכם? 4 שעות מסלול, הם חוזרים לתחילת הנקודה, אחרי 4 שעות, בלי אוויר לנשימה. יום שני, אותו מסלול, אותם דילוגים, אותם קפיצות, אחרי שבועיים השרירים מתפתחים, ותוך 3.5 שעות הם מסיימים את המסלול. כעבור 3 חודשים, במקום 4 שעות, לוקח להם מקסימום 1.5 שעות. סיימו את המסלול, לפני תקופה. זה היה לפני 6 חודשים, 7 חודשים. הגיעו תיירים בעלי ממון, רוצים לתרום לצבא האמריקאי. פטריוטים של המדינה רוצים לתרום לצבא כסף. היה שם איזה גבעה, כל אחד מהתורמים קיבל משקפת, והמפקד הבכיר נמצא איתם ביחד, והוא מראה להם, פה הם זוחלים, פה הם קופצים, פה הם נופלים, פה הם נפצעים, בקיצור, הוא מראה להם. הייתה שם תיירת זקנה. היא רואה את המסכנים, קופצים, זוחלים, נופלים, מתקפלים, עושים סלטות לכל כיוון. נחמרו הרחמיה, היא פונה למפקד, היא אומרת לו בדמעות, ברגע זה תרמתי $500,000 ליישר את כל המסלול מחדש, אספלט חדש בכל המסלול. חייך המפקד ואמר לה, גבירתי הנכבדה, בלי מסלול מכשולים, אין פלוגות מרינץ' ואין הריות ים. נתת לרעך נס להתנוסס. לא נעים ניסיונות, אבל יש ניסיונות. עלינו לזכור, הניסיונות מרוממים אותנו לפסגות שאין כדוגמתם. אתה מתרומם מזה! הרבה שומעים ואומרים לעצמם, הכל טוב ויפה, להגיע ממרחק לתת דרשה פה, לתת נאום לאומה, זה מאוד מאוד נחמד בדיבורים, אבל למעשה אומרת אישה, אומר יהודי יקר, אין לי כוח, אין לי כוח להתמודד, באמת, אין לי כוח. זה לא פשוט, אנשים סוחבים על עצמם קונטיינרים של אגמת נפש, אז עם כל הכבוד לנועם, נתת לירך הנס, להתנוסס, אין לי כוח. לא רוצה להתרומם, לא רוצה ניסיונות. הסיפור קטן ברשותכם. גוי הגיע לבעל שם טוב הקדוש. אמר לו, כבוד הרב, התורה שלכם מספרת על יוסף הצדיק, בחור בן 17, מנותק מההורים שלו, האחים שלו זרקו אותו. מאיפה היה לבחור בן ה-17 את הכוח לעמוד בניסיון העצום של אשת פוטיפר? התורה הקדושה מספרת איך שהיא מראה לו את החיים, המדרש מרחיב מזה מאוד, היא הייתה יפה תואר, וכל בוקר וערב בגדים חדשים, היא אומרת לו, אני אקור לך את העיניים, אני אשבור לך את הראש, בקיצר אני אחנוק אותך, אני... מאיפה לבחור בן ה-17 את הכוח להתמודד בניסיון? זה לא פשוט, הבוסית שלו. הבעל שם טוב שומע, שותק, לא מגיב, זמן רב, מה עשה גוי? יצא. היה שם הנכד ברוך בן ה-7, הוא אמר לו, סבא, זיידי, למה לא ענית לו תשובה? למה?
שאל שאלה יפה, למה לא ענית לו? אמר הבעל שם טוב משפט מדהים. מה מבין גוי בכוחות של יהודי? מה מבין גוי בכוחות של יהודי? הוא לא מבין. לימים מתבטא הנכד, רבי ברוך ממזיבוז, גדלתי ואמרתי, שכללתי את המשפט, לא מה מבין גוי בכוחות של יהודי, מה מבין יהודי בכוחות של יהודי אחר. לא יומן. אספר לכם סיפור מדהים, מדהים. מסרתי לפני כמה זמן שיעור בבאר שבע. באמצע השיעור נכנס יהודי, עשה רושם מיוחד. השיעור נגמר, ניגשתי אליו יהודי, מה השם שלך, אתה נראה לי אדם מאוד מיוחד. הוא מספר לי, תשמעו סיפור מדהים, אני חסיד חבד והשם שלי מוישה דיקשטיין, זה השם שלו. אני כבר 20 שנה, הפעילות שלי פעילות רוחנית בבתי כלא. הוא מספר לי שבאחד הפעמים, הוא מסר כאן בבאר שבע, כשהוא הגיע למקום הזה הוא שם לב שעלתה אחד קבוע, הסוער מדלג. זה היה בערך ככה, מגיע למסורת השיעור, הסוער מגיע לכל דתי, כל הדלתות של האסירים, דופק עליהם, מזמין אותם להרצאה. והוא שם לב שעלתה אחד קבוע, הסוער מדלג. התעניינתי. סיפר לי הסוער, שוכן כאן אסיר עולם יהודי. הוא אומר לי, הוא סגור לבד בצינוק, חצי שעה ביממה, הוא יוצא החוצה לטייל שלו, ישתגע, אבל אין מצב, הוא סגור, אין כן יוצא ואין בא. אני שאלתי, הוא יהודי? אמרו לי, כן. טוב, אם יהודי אני רוצה להיכנס אליו. אומר לי, הסוער, אין מצב בעולם, אין מצב, לא נכנסים, עזוב את זה. אמרתי לסוער, תעדכן את המנהל מעליך, אם השבוע הבא אני מגיע כאן למסור את ההרצאה ולא אני מקבל אישור, אני עושה אחורה פני, יש לי הרבה עבודה, לא צריך דווקא להיות כאן. שמו סיפור מדהים. עובר שבוע, לא פחות ולא יותר, ממתין לי מנהל בית הכלא. הוא אומר לי, רבי משה, כבוד הרב, שווה לך לסכן את החיים שלך? אני לא מסכן. הוא יהודי, תן לי פעם אחת לדבר אליו. הוא אומר לי, תשמע, אין בעיה, אבל תדע לך, הוא אוכל אנשים חי. לא מבושל, חי אוכל אותם. התחננתי, תן לי אפשרות פעם אחת. המנהל ראה שאני חזק בעצמי, התרכך, אמר לי, אתה יודע מה? אני נותן לך אישור חד פעמי, אתה נכנס אליו, אם יהיה צורך נגן עליך, בעזרת השם. טוב, נסעתי תפילה קצרה לבורא עולם, ואני דופק. נכנסתי, יושב מולי הר אדם, פריג'ידר בלהז. הגובה שלו 2 מטר, הרוחב שלו דומה, זה קוביה הונגרית ענקית, משהו מוזר ביותר. 2 מטר גובה, הרוחב 2 מטר, המבט שלו מזרה עימה. אני יכול להיכנס? שאלתי. כנס! התיישבתי מול הבריון, התחלנו לשוחח, התגלתה לנגד עיניי נשמה אומללה, ילד שמגיל 8 גדל בבית של עבריינים, אבא בכלא עופר, האמא בכלא תרצה, 2 הסבים לתפארת מדינת ישראל בעוד 2 בתי כלא. נו, אז מה רוצים מהנכד? אני אומר לו, עופר, למדת התורה, למדתי רק להרביץ. טוב, סיפרתי לו על אברהם אבינו, על החסד לאברהם, על יציאת מצרים, מעמד הר סיני. האסיר לא גורע העין, בולע בצמה כל מילה. שעתיים חלפו, שעתיים. אני כבר שומע פסיעות מחוץ לתא, הבנתי שאני הגזמתי. אמרתי לו, עופר, אתה רוצה לשמח את האלוקים? בטח.
בוא תניח תפילין. אני חסיד חב"ד שקבוע בתיק תפילין, בוא תשמח את אלוקים, תניח תפילין. לא תאמינו, הוא מגיש לי רגל. רגל. שומעים? יהודי בארץ ישראל בין 37-38, הוא לא יודע איפה מניחים. מגיש לי רגל. עופר מניחים ביד. באיזה יד אתה כותב? אני לא כותב. באיזה יד אתה מרביץ? או, אני מרביץ ביד ימין. אז אם הוא מרביץ ביד ימין, איפה מניחים תפילין? יפה מאוד, בצד שמאל, אה? ידך, יד קאה. אפשרתי לו, ישבו לי יד שמאל, הזדהזתי. אני הבחנתי שבדיוק על שריר הקיבורת, יש שם קעקוע מבחיל, קעקוע מבחיל, לא צנוע. מספר לי אותו חסיד חב"ד רבי מוישה, לרגע התלבטתי מה לעשות, מה אתם אומרים? נניח תפילה לקעקוע לא צנוע, או להחליף יד, או לשבול, מה אתם אומרים? מה לעשות? אה? אם היה קורא אצלכם, מה הייתם אומרים לעשות? על הקעקוע? על הקעקוע המבחיל הזה? אה? אולי על השרוול? מה אתם אומרים? אה? מה לעשות? מה נשים היקרות אומרות? להניח על הקעקוע המבחיל או לשנות יד? או לשרוול אולי? אה? על השרוול? מה אנחנו עושים? מה הרב המצלם אומר לעשות? על הקעקוע. על הקעקוע? אה. על הקעקוע לשים? מה נשים הצדיקות אומרות על הקעקוע? אז הוא אמר לי, תשמע, אני לא ידעתי מה לעשות. אמרתי, אם זה גיהנום, בשביל אדם שהוא לא יודע איפה מניחים תפילין, אני אניח לו תפילין במקום הזה. טוב, הנחתי לו תפילין ויצאתי החוצה. אני יוצא החוצה, המנהל בודק אותי מכף רגל ועד ראש. הוא אומר לי, תגיד, אתה מחשף? עובדים סוציאליים בכירים, שלושה רגעים לא החזיקו כאן מעמד. מה עשיתם שעתיים? תכננתם בריחה מהכלא? שעתיים? מה עשיתם? סיפרתי למנהל החילוני שלמדתנו תורה. והתורה משולה למים, יורדים למקום הכי נמוך. חלף שבוע. באתי לכלא, קיבלתי אישור מראש, האסיר ממתין לי. לא קיבלתי שום ביטחון, ידעתי שזה מסודר בשבילי, לא באו להבטח אותי. אני נכנס לתא שלו, הוא מתרומם מולי, הוא אומר לי, כבוד הרב, יותר לא תעשה לי פרצופים בעיניים שלך. האמת היא, נבהלתי מאוד, ותקף חייך ואמר לי, כבוד הרב, עכשיו תוכל להניח לתפילין בשקט, בשמחה. השרוול מורם. השרוול מורם, אורי. מה אני רואה? מה אני רואה? אין קעקוע. אין קעקוע, הזעזעתי. עופר, מה קורה לך? מה אני רואה? קטן גדול של בשר חשוף. אין אור, מכאן עד למעלה. תגיד לי, מה עשית? ראיתי שאתה לא מרוצה, מספר האסיר עולם. הבנתי שאלוקים לא מרוצה למעשים שלי. לקחתי מלח וכל השבוע אני משפשף ומקלף ומשפשף, וזה לא היה כאב, ירד הרבה דם וכאב לי. כאב לי מאוד, אבל הצלחתי. מספר לי הרב דיקשטיין, אני משחיל לו את התפילין בזהירות, לא להכין לו, אז על בשר חי. תקשור חזק, הוא קורא לעברי. אל תתרגש גם אם זה יכאב לי, אני רוצה מצווה. מביא לרעיון. אומר הבעל שם טוב לנכדו חביבו, מה מבין גוי בכוחות של יהודי? אומר הנכד, אני שכללתי את המשפט, מה מבין יהודי בכוחות של יהודי אחר? אין לך מושג, אין לך מושג מה זה כוחות של יהודי, אין לך מושג בכלל. אתם שומעות, אנחנו שומעים, אומרים לעצמנו, הכל טוב ויפה, אבל אין לי כוח.
אין לי כוח להתמודד. אין לי כוח להתמודד. נכון, יש אנשים עם כוחות. לי אין כוח. אין לי כוח. יש אנשים עם כוחות? יכול להיות. לי אין כוח. קשה לי. אני רוצה חיים שקטים. בלגן עם פרנסה, בלגן עם השלום בית, בלגן עם הנחת, בלגן עם הכישונות של הילדים. קשה, לא רוצה ניסיונות, לא רוצה לטעום מהם. לא קשה, קשה לי. יש אנשים כוחות? לי אין כוחות. רבי ברוך אמר דבר נפלא ביותר. כבר שנים שכללתי את המשפט, והגעתי למסקנה. לא רק שגוי לא מבין בכוחות של יהודי, לא רק שיהודי לא מבין בכוחות של יהודי אחר, אין לך מושג באיזה כוחות חננו אותך משרם. אין לך מושג. אתה אומר, אין לי כוח, אתה לא, אין לך מושג איזה כוחות יש לך. אני אספר לכם סיפור מדהים. אספר לכם סיפור מדהים. לפני תקופה, הבן שלי הקטן התחיל ללמוד פרקי אבות. פרקי אבות. אני גר באזור של ישמח משה, של הסתמר, שהוא נסתמר. הלכתי למוכר ספרים, קניתי משנה. אספר לכם סיפור אותנטי שקרה איתי לפני חודשיים. טוב, הלכתי לחנות ספרים, קניתי פרקי אבות. אני מגיע עם זה הביתה. אני פותח את המשניות, לדעתי מצאתי טעות גדולה. שימו לב. המשנה שכולנו יודעים, יהודה בן תימא אומר, ואז? כנמר. וקל? זה מוסרט מצולם. עוד הפעם. ואז? כנמר וקל. פרקי אבות, אולי נשים יודעות אולי יותר טוב מהגברים. ואז כנמר ו... קל. נו, רץ. וגיבור. נו, אז עוד הפעם. ואז? כנמר וקל. נו, פרקי אבות. מה אתם אומרים? אה? מי פה יודע אותו? ואז כנו הרב, הרב היה שיש פה שם בדל דלת, הרב. ואז כנמר ו... קל. מה אני אספר לכם? פתחתי פרקי אבות. הוא אמר לי, המוכר, תשמע, לך תבדוק בפרקי אבות שלך איפה שאתה רוצה. אם אתה צודק, הלילה יש פה 18 מהדורות, הלילה כולם אצלך בבית, בחינם. פתחתי, ואתם צודקים, קל כנשר. לדעתי, סליחה שאני אומר את זה, לא מובן. כמה הנשר שוקל עבורי? שמונה, תשע קילוגרם. הייתי בפארק הלאומי שבוע שעבר, הייתי שם צופית, שוקלת 8 גרם. אתם יודעות כמה שוקלת הסנונית? 12 גרם. אתם שואלים אותי? ואז כנמר וקל, קל, כמו צופית, כמו סנונית, מה פתאום כמו נשר, נשר כבד. אבל תשים לב דבר נפלא עוד יותר. הסנונית והצופית מתרוממים מקסימום לגובה 50-60 מטר, והנשר כל כך כבד, הוא מתרומם לגובה של 1,350 מטר. איפה ההיגיון? אתה כל כך כבד, קרוב ל-10 קילוגרם! והצופית כל כך קלה, זה ככה כל 50-60 מטר? איך אפשר להבין את זה? יותר מזה, שימו לב דבר נפלא. ישנו עוף קוליברי. עוף. האורך שלו 5.5 סנטימטר, האורך, העוף הכי קטן בעולם. המשקל שלו 1.8 גרם, פחות משליש כפית סוכר, לא יומן. מפילי ההשגחה, הקוליברי מניע את כנפיו 80 פעם בשנייה. שומעים? 80 פעם בשנייה, מהירות שיא פי 3 ממעברר, פי 3. הלב שלו, כמה הלב שלנו פועם בדקה? כמה לב שלנו פועם בדקה? מי פה מותקן בלב? 70, 100. כמה? 70, 100. 70?
60, 70, 80 פעם בדקה פלוס מינוס, הלב של הקוליברי, 1,000 פעם בדקה, 1,000 פעימות בדקה. גנרטור, לא יומן. גם כשהוא יושן, הלב שלו 300 פעימות בדקה, לא יומן. לענייננו. למה קל כמו נשר? גם לא קל כמו צופי. ואז כאן אמר, וקל כקוליברי. 1.8 גרם, פחות משתי גרם. אבל יותר מזה, אבל תסתכל, זה דבר מדהים. 1,500 קוליברים, 4,500 קוליברים לא מגיעים למשקל של נשר אחד. ויותר מפליא, למרות הקלות שבו, הוא מתרומם מקסימום לגובה עד קומה שלישית. 7-8 מטר, לא יותר מזה. איך יכול להיות? עבורי. הנשר שוקל 8-9 קילוגרם, אף לגובה של 1.5 קילומטר. למטוסים יש בעיה עם הנשרים. איך יכול להיות? אתה כל כך קלד וכל כך גבוה, אתה מתרומם. איך יכול להיות? התשובה היא פשוטה. מה התשובה? מה אתם אומרות? שוכח. יפה מאוד. דווקא הנשר. קיבלת כובד, זכור. לא קיבלת כנפיים של צופית. לא קיבלת כנפיים של סלולית 4-5 סנטימטר. הנשר קיבל כנפיים מעל 3 מטר. ואם אתה תנצל את הכוחות שקיבלת, תתרומם לגובה עצום. בת ישראל, כשיהודי יקר, עלינו לזכור את המסקנה של רבי ברוך ממזיבוז, מה מבין יהודי בכוחות של עצמו. יש קשיים, יש ניסיונות. עלינו לזכור דווקא בגלל הניסיונות שקיבלנו הקשיים, קיבלנו כנפיים של נשר. להתרומם לגובה אדיר, נתת לרעך נס להתנוסס להתרומם. אספר לכם סיפור יפה מהבית שלי. לפני 14 שנים. ברוך השם, מזל טוב במשפחה, הבת שלי נולדה, ברוך השם. טוב, עוד מעט קוראים בתורה, אני שואל את אשתי, מה לקרוא? מה לקרוא? אומרת לי אשתי, אני רוצה מיכל. אמרתי לה, מה שאת רוצה, לא מיכל. רחל, שרה, יהודית, חווה, מה שאת רוצה. מיכל אני לא רוצה, אני שם וטו. למה? למי קראו מיכל? מיכל? בת שאול. בת של שאול, אשתו של דוד. סיפרו אותה בנביא, מיכל? מה קרה עם מיכל? ביסתה את דוד המלך וקיבלה על זה עונש, נכון? נו, אמרתי לי, אשתי, איך אפשר לקרוא למיכל? מיכל, מה שאת רוצה לא מיכל. היא אומרת, תשמע חזקיהו יוסף, עדיין זקן לבן לא היה לי, ובוא נשאל רב, בוא נשאל רב, אני רוצה מאוד מיכל, אתה לא רוצה, בוא נשאל רב. אם הוא יגיד כמוך, נעשה. צודקת? הלכתי אחרי הנץ, הלכתי לבית של פחיים, לבית הכנסת של פחיים קניבסקי, לדרמן, נגמר הנץ, הוא יצא החוצה, הוריד את התפילין, אמרת לו, רבא, מגיע לי מזל טוב. מזל טוב, הוא אומר לי. אמרתי לו, הרב, יש לי קצת בעיה. אשתי רוצה לקרוא מיכל, ואני לא כל כך רוצה. אומר לי רב חיים במילים האלה, מיכל? שם מאוד יפה, תקרא מיכל. מצא חן בעיניו, תקרא מיכל, זה מצוין. אמרתי לו, רבנו, אפשר לקרוא מיכל? היא ביסתה את דוד המלך, היא נפלה. איך אפשר לקרוא מיכל? לא עדיף שם אחר? פחד. מסתכל לי בעיניים, הוא אומר לי, תגיד לי, אתה בן תורה? כך הוא אומר לי, אתה בן תורה? אתה נבל מנפילות? הוא אומר לי במילים האלה, אתה חושב שאברהם אבינו לא נפל? יצחק אבינו לא נפל, אז הם לא אבות הקדושים? הוא אומר לי, אברהם אבינו שאל במה ידע כי ראשינו, הוא נפל בזה. יצחק אבינו אהב את עשיו, הוא נפל בזה. אז הם לא אבות קדושים? חזרו להתרומם בחזרה. הוא אומר לי, מיכל נפלה, אבל היא חזרה להתרומם גבוה, כמו אמהות הקדושות.
נתת לראיך הנס להתנוסס, להתרומם גבוה. תקרא מיכל. קראתי מיכל, קראתי מיכל. לא מתחרט על זה, לא מתחרט. למדנו מכאן, מקבלים ניסיונות ויש ניסיונות, ויהיה ניסיונות. עלינו לזכור, קיבלנו ניסיונות, יש ניסיונות, מתרוממים מניסיונות. אפילו אברהם אבינו, אפילו מלכנו דוד, יש להם ניסיונות. נתת לראיך נס להתנוסס, להתרומם, יעזור השם שנזכה לחיות חיים בלי ניסיונות ובלי קשיים, שיהיה לכולנו חיים מאושרים ושמחים, ערב טוב ומבורך.